שלום לכולם, אני פה בסרטון ברול סטארס. יש לי אתגר 2000 גביעים. היום אנחנו נעלה את... בוא נעלה את ליון. נוקאוט או... לא כדור באולר. רגע, בואו נשים את המוד. אז זה, יאללה. אנחנו מתחילים קרב בזוג. ואני מקווה שננצח. אוקיי, אנחנו לא מול בוטים. אני כבר רואה את זה. ודרך אגב, אני 4 יוקרה. אני בורח טיפה. תסמכו עליי. הנה, זה היה אח שלי. טוב. לא מאמין, חברים. ירד לי 3 גביעים. זה מלא. טוב, מעכשיו אני שותק. נראה לי אם אני אשתוק יהיה לי מזל טוב. אתגר הייפר צ'ארג' גם לי יש. רק יותר יפה. ראיתם? שאני שותק עושה לי מזל טוב. טוב שלך, גבר. אוי לי איזה גרוע אני. כמה גביעים יורד אם אתה ב-2000? היום העליתי אותו. קטין. שים מישהו עם טיפה גביעים. כאילו 500. שים את פרימו. לא ראיתי. אם זה תעלי לי 2000 גם אני רוצה. בסדר. חבר'ה, גם עכשיו אני שותק. ראיתם שזה עושה לי מזל. ויש לי את הפטריק, זה די נדיר נראה לי, לא? מי שחושב שזה נדיר הוא שיכתוב בתגובות. בצ'אט כאילו. בתגובות, לא יודע. רק תברח, זה שלי. ולי קוראים עוז. לי קוראים מרי. אני אוהב מאוד להתקמפר. אבל אני יודע שזה לא יעזור לי לנצח. אוי לי שיט. טוב, קטינצ'וק. תראו. בזריקו זה ככה עם ממש רכות. אני עכשיו אברח. מה אתה עושה? מה? למה נתת לו? לא הבנתי כלום. נראה שכן. יאללה אריס, אנחנו מולם. אוי. אני טיפה אברח, בסדר? אל תגיד שאני פחדן. אוי. או נו. אוי לא פגע לי. שמה? סגור. או לא. הרי למה אתה נוק? אל תבוא אחריי. אני לא באה. איפה עשיתי את הדוק? הוא יעזור לי. לא עושה בכלום.
שזה מקום טוב. כאילו מי שצופה זה מקום טוב. עדיין יוטיובר קטן, לא כזה טוב. תהרוג אותו. צהוב, צהוב. אתם רוצים אני אמשיך רק? אני יודע, כי אתה עם הכפול 2. אז בטח שזה יהיה 24. אני אקרוא. אני שותק, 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 שותק. אוקיי, מעכשיו אני מפעיל. מאחרי הקרב הזה, שווה חצי שעה מהסרטון, אני חייב להשיג יוקרה. יוקרה אחד לפחות. ואם אני אחשל, אני כזה גרוע. זה יוקרה אחד, זה לא קשה. יואו. הגאדג'ט הזה יותר טוב מהמגן. כי מי שחושב שהמגן יותר טוב, אז זה טועה. או ברייס. כי זה גם מוריד יותר חיים מהמכה הרגילה. זה יותר טוב, אני אומר. הרי תברח, בבקשה. הרי תהרוג אותו, תראה, פשוט. תרסס אותו. אני מבסס. טוב, הרי הדוב שלך הרג אותו. אני הרגתי, לא משנה. אבל הוא כן עזר לי, הדוב החמוד הזה. סיגמה, וויז. הנה קרוקודליוס. צא עליו, צא. ראיתם את זה? קרס לי. וואי, אני משוגע. לא, קורס לי. תעשה את הדוב שלך. אין לך. או, הרגתי אותו. יו, ארי, נשבע לך, אני פרו. הרגו אותי. ארי, תברח, אני מתתי, ארי, תברח. תשיג. נו, באמת. יאללה, תעשה את ה... רגע. אבל היינו מבססים. טוב, אני לא יודע איך ירד לך גביע. אוקיי. אני אעלה עם... בחצי שעה אני רוצה לעלות ל-1000 זה לא עם... למעשה שלך לדברים. ארי, זה לא כל כך משנה. אוקיי, עכשיו אני אעלה ל-1000 עם... די. ארי, גוש, די. אוקיי, שלי. יאללה, תהיה מוכן. מי אמר שזה סקין נדיר? דקה אני בא. אני אעזור לו להשיג את ניטה 2000. רק אם אבל הוא יהיה איתה כל המשחקים. אני באתגר עכשיו, חצי שעה. אפשר גם פחות, אבל... כל כך יפה. וגם זה סקין נדיר. הוא בוט? אחי, מה אתם אומרים? הוא בוט? לא, זה לילי. מה יותר טוב זה או הריפוי הזה? החיים כאילו.
מה זה? יש לי גם את הריפוי חיים, אבל אני אוהב את זה. מה עשה לו, אחי? אוי, לא. ארי, תברח! אני וואן. כאילו, אני נוק. קוראים לו עוז בגלל שפעם זה המשתמש שלי. אבל לי קוראים עוז באנגלית, זה יותר מה קורה. מה אתה חושב אז? הרגת אותו טוב, ארי. מה? נכון, הוא צ'יטר. הרגו אותך? מה אתה חושב אז? כן. יאללה, חזרתי, תתקוף. יש לי כבר הייפר. זה טוב. צעד? כן, הייפר צ'ארג'. מה זה הגאדג'ט הזה? אומייגאד, מה זה הגאדג'ט הגרוע הזה, ברו? אבל וואלה, הוא הרג אותך. מה קורצה לי? מה? כמה ירדך? לא טוב, לא. איך במקום שלישית יורד לו גביע? אני לא מבין. לך עולה? לא, יורד גם. כאילו, עלה לי אחד, אני לא מבין. אני ירד לך. כאילו, עלה לי 2, אבל... לא כל... הרי תברח. הרי בוא עכשיו נעשה את השיטת המתקמפרים. השיטה שלי ושלך. תברח, אני וואנט... הרי אל תיקח את... הרי תברח, לא אכפת לי מהקופסאות. תברח. או שהוא יאכל אותך. הנה, אתה יכול לתקוף אותו. צא, מה אתה מפחד? צא, תרוג, מכה. טוב שלך. תברח, אני אטפל בו. הוא הקפיא את הדוב שלך. ארי, אל תבוא אליו. אתם יודעים כמה אחוז יש לי? בואו אני אראה לכם. 67. איך לא פגעתי? זה קרואים. הוא צו. הדמות הזאת היא צו. שכחתי שזה תוקף. ארי, הדף שלך עוד שנייה הורג אותו. הדף שלך הרג מישהו, ארי. יאללה, אנחנו מול השמנים. דינמייק מכני. גם לי יש דינמייק המכני. קרסתי, לא, יש, חזר לי. אוי, למה 2 סקולים בצד? אומייגאד, מה הולך פה? אוי לא. מה קרה? נראה לי שאני אמות. הרי עם 1 HP, תעשה את הדובי. הרגתי. אחד הרגתי. אחד אחרון. יש מתחת. תעשה טוב. יאללה. יש לי מה. חייב לעלות את אחרי זה שלי. יש לי מלא כוכבים לפתוח. כן. אתם יודעים איזה יום מזל היה לו מטען כאוס. כוכב מלאך שד, כוכב מלאך. כך זה. כוכב מלאך, כוכב שד, כוכב מלאך, כוכב שד, כוכב מלאך, כוכב שד, כוכב מלאך, כוכב שד. ככה. לא, בהתחלה אבל מטען כאוס. לא, בהתחלה רק כוכב שד לא, זה מטען כאוס, ארי, זה מטען כאוס מה שהיה לך בהתחלה. לא, בהתחלה היה לי כוכב רפאים כזה. נו, זה שזה... לא. כן, וגם היה לי כוכב כזה. המהלך זה ממנו יצא לך את האתגר. תברח. ואז היה לי את מה שאמרתי לך, 2 פעמים, כוכב רגיל. אתם יודעים איך אני עושה סרטוני ברול סטארס? חזרתי. רובלוקס זה כבר משעמם. כאילו, רק הבריין רוט, הוא באמת הרס את זה. רובלוקס. אבל אם היום אני אהיה באיבנט, כאילו מותר לי, אני אהיה באיבנט, ואם יצא לי דברים טובים, אני אולי אחזור. אבל עשיתי דור. גרוע, איזה גרוע. סטפן סולטון. איזה גרוע אתה.
ארי תברח. תעשה את הדוב ותברח. תברח אני אומר לך. איזה ילד רע. ברחתי. ניסיתי, אבל... טוב, יאללה, תהיה מוכן. לא משנה. תראו, כוכב יצא לו מכוכב שד מהבלינג. כוכב מלאך יצא לו... מכוכב מלאך יצא לו דמות או סקין. מכוכב מלאך הוא קיבל סקין ללילי. לא, הוא לא קיבל סקין ללילי. כן, הוא קיבל סקין המלאכית ללילי. זה טוב. אוקיי. נדיר במיוחד. אומייגאד, כמה כוכבים יש לו? הרי כמה כוכבים יש לך? אדיר. וזהו. יאללה, תהיה מוכן. רגע, אני מעלה עכשיו את כולם ל-750. יהיה לי ככה הכי קל. דקה. את מי להעלות? בואו נעלה את דיינמייק. רואים? לא שיקרתי. יש לי המון סקינים על דיינמייק. פצצות! דיינמייקה! טוק מכני, פוק מכני, טוק. באימון בסטיל הבריאים אותן, לא יכול לצלם לכם כי במחשב אין לי מצלמה. ואין לי כאילו תוכנה שמצלמים סרטונים. אוי, אנחנו מול מישהו 50, ארי, אל תלך לאמצע, לא טוב. קפוץ. אני יודע רק 2. קפוץ. לי. קפוץ לי. אומייגאד, מה זה? ארי תברח! לא ראיתי אותה אפילו. ביי. אומייגאד, איך שרדת? ארי, אני עוד מי חוזר, תברח. דובי. דובי. כן. ביי דודי. יו! מה עשה לה? הדוב שלך עדיין תקף אותה. בודיק. בדקודה בודיק. ביי אגוז. היית חמוד. תקראו לי אגוז. בגלל זה קוראים לערוץ אגוז. כי אני אוהב אגוזים. כאילו ככה קוראים לי בכיתה. טוב, ארי, הרגת את באבל. איפה יש אנשים? זה לא רק אני, זה גם הדוב שלי. אולי פה יש... לא! ארי, תברח, מה אתה משוגע? אתה משוגע? דוב. יאללה, הוא ירד. איך ירד לך 2 זה מקום שלישי. ארי, שימי נוקאוט. זה נוקאוט. לא. אתה לא יודע מה זה נוקאוט. אני יודע. אתה מציב אותי. אני אימייל חמור. מה? איך יש לו כפול 2 גבי? כן. עשיתי עוד פעם. שים נוקאוט. הנה, מה, אתה לא רואה טוב. הנה, קח. אני אלזונטיין. איך היה לי את הכפול גביעים שתי פעמים? גם לי היום היה. יכול להיות 3? לא, 3 ביום לא. מחר יהיה לנו גם פה. אומייגאד, יש איתנו מישהו, זה מאסטר? לא, זה לא מאסטר. אלמג'ון. דודי.
למה ג'ונטיין? אני ג'ונטיין גרוע. למה זה רק אני, למה זה רק אני. ברו, סיגמה. ברו, אני פרו. כי באמת אני פרו, אבל סיגמה אני גם. לא, איזה טיפש אני. לא מבין מה אלטי שלה עושה, אבל יש לי אותה בדרקונית. לא. anyone. Maybe איזה ג'ון סינה. למה אני חמור? אבל אל תבכי אם אותך אחרי זה גבינית, כן? כי אני יודע שאתה 1000 ומשהו ואתה עסקת את זה. אבל לא אכפת לי כל כך. דלת פרימו זה לא אמור להטעין את האולטי לבד. אבל זה לא גנטי, יש לך לאגר. אנחנו אמרנו לך. אני וחברים שלי נשיג לך. אוקיי. איזה קרואי. טוב שלה. איזה גרוע. למה אני אל חמור? ירד לו 8 גביעים. מסכן הילד. אל תהני, תדע, יראה לך הכל. טוב, אז נשאר איתה. פשוט היא לא דמות שבורה, אז קשה. זה דמות שבהתחלה היה לי הכי הרבה גביעים. אז מה אתה רוצה? כלום? הנה, יש לי את הבל הזאת, את הבל דרקונית. אם אני הייתי מולו, הייתי הורג אותו. סילינג. אני טוב עם פנג. בגלל זה בחרתי אותו. אוי לא. אוי, תנצח אותי, אני כזה מסכן. פספסת אותי. מה אכפת לה? פגעתי. מה? לא. איך היא פגעה? מינרו. לא. יש. מה עשה לך? כי מה עשה לך? הרגתי את כולם בקבוצה נראה לי. איזה טיפשה היא. עוד שנייה פגע בי. יאללה אדגר, קפוץ, על מי אתה בא? על מי אתה מאיים? קפוץ, על מי אתה מאיים? כולם עליי הרי, אני מפסיד את זה. איך יש לו הייפר? אם אדגר קופץ, עץ עליי סבבה. לא. אמרת סבבה. לפחות היא בזבזה הייפר. עוד שנייה לי יש הייפר, אם דיברנו. אני אשאר פה, בכל מקרה. זה גרוע. גקו. צ'ים. הסרטון יהיה 40 דקות. למה? כי אמרתי אתגר חצי שעה. לא נראה לי נצליח משהו.
אולי גם היום בערב אני אבוא לחבר ואני אעשה איתו סרטון גם. אז גם אני אוי, אוהב אותך. אתה יכול להיות איתנו, אבל אתה לא בא איתי לחבר. אני כן. מי שאל אותך? אני כן. מי סופר אותך? לא, אני כן. בסדר, תבוא איתי. אבל אתה לא משחק רק איתי אז אם אתה בא, כן? אתה משחק גם עם ליאם. לילה לבוא. מי שלא מכיר, אילי זה דיגן, מכירים? מהיוטיוב. אומייגאד, מה זה? שאתה סיריוסים. אל תעזור אותי, לא שווה. חיקוי של סיריוס. זה אחד המצחיקים. אומייגאד. בוא, 1 HP. עכשיו בטח יגרד לנו הגביעים. שקט אתה. ארי, למה אתה קופץ עליהם לבד? אתה יודע שזה מסוכן. אבל יש לי אותי, מה אכפת? זה גרוע, אז ביי. זה סיריוס, קדח על זה. אתם יודעים, תכף אני משיג היום את סיריוס. אבל אין לי את קייד. כי אני אמרתי לכם, אני פרשתי מהברול סטארס ואז חזרתי. לא, יא שמן. לא, יא עכבר. אל תשים נוקאוט, ארי, תשים אזור חם. פן כופל אותם באזור חם. רגע, יש לי ככה מונח. כוכב שד, סבבה. הנה, תראו איזה קרוב אני. ראיתם? אני היום נראה לי אשיג אותו. 68. אתה צוחק איתי. אתם יודעים שהיום קיבלתי 50 קרדיטים מהשופ? 50 קרדיטים מהשופ. מה זה? עכשיו, כאילו, מה? מה זה? סוף 5? כאילו, אני יודע מה זה סוף. אומייגאד. מה זה קרדיט? איך זה מצחיק כזה? 15 ימים. איזה חמוד. שים אזור חם, אמרתי לך. גם אני עדיין לא גדול. שים אזור חם. מה זה? איפה אזור חם שלך? למה אין לך אזור חם? טוב, זה... אני מנסה לעלות עכשיו מי שאני יכול ל-600. זה די טוב. אפילו 600 ומעלה. מה אתה עושה, ארי? מה חייב לעשות? טוב שלך. אולי השתפרת. תודה שלקחת בשבילנו. אבל עכשיו נפסיד בטח. אוקיי, אני ברחתי. מי שצופה בסרטון, נכון זה שווה לבזבז אותי. כאילו שאתה בסכנה. רגיל אני לא הייתי עושה את זה. ארי תברח! ארי, אני הלך עליי כבר. זה רק אתה תברח. תלך לבלוטי מצדי. לא, אל תיקח את זה. תיקח. תודה על הפאולר-אפ, ארי. הדף שלך עדיין בחיים. עדיין לא הרגו אותו. נראה שאנחנו מול לא כזה טובים. אין אמרי, אין סקיבידי סיגמה, רזגיית, סקיבידי... למה לא מתחפה לי החיים? תברח! מה, לא ידעתי שאתה לא בחיים. רק עכשיו. תברח. יש לה הייפר. תברח. שמן. לא, בטעות אמרתי שוב. אתם יודעים, את זה קיבלתי מהטבע סיום העונה או מהטבע המכנית נראה לי. חינם. כאילו, פתחתי באמצע הבית ספר, כאילו הסכימו לנו.
זה היה מסיבת... זה היה יום פורים נראה לי. פשוט הסכימו לנו טלפון איזה רבע שעה, 20 דקות. ויצא לי את זה שמה. שהיינו בבית ספר. לא, אני שונא שיבוטים. ישראלים עולים. היי, תהרוג אותו. הרגו אותו. פחד שיש פה מישהו עכשיו. אבל למה הקשר בין פנג כאילו? לא הבנתי. שיגה, ווסאבי. היום העליתי את קנג'י ל1000 ואת אדגר אתם יודעים, אמרתי לכם. כל הכבוד, ירד לאחרי עכשיו 2 גביעים. מצוין. למה? טוב. זה נראה 600. את מי אני חייב רק זה לא מגן גם, אני רוצה לדעת. את מי? אני אעלה לך, אמרתי לך את זה. אבל קודם, תתחיל. איך אני אעלה לך אם אתה לא מתחיל? אבל אנחנו ביחד, הרי. אני אזרחת לך, באת לי? אבל אתה לא רוצה להיות ביחד? אתה לא מוכן, אז למה? אתה מוכן? אתה מוכן בכלל? כן. התראה. אוי לא. מה? טוב, לא אכפת לי כי אני בממ"ד, החדר שלי. אז נסיים את הסרטון אחרי הקרב הזה. אני נאלץ. למה נסיים את הסרטון? כי יש התראה ארי הלך עליי, לנוק. אתם יודעים שאת קיט ואת הסקין הזה קניתי בכסף? לפני שהוא יצא למשחק. תמות. נינג'ה סקייטפול. יוני ברה. אני תמיד קונה מגן לדמויות. זה הכי טוב מגן. מה זה, הוא השתיק אותו? הוא השתיק אותו? יאללה, אנחנו שמים את זה מנצחים ואנחנו סוגר את הסרטון. 33 דקות לבין הסרטונים הראשונים שלי, זה סבבה. קפצתי עליו. נוק. טוב, אני סוגר את הסרטון. ביי.